אני יכול להוסיף עוד משהו אחד לזה, שמעבר לכל דברים שאמרת, אני חושב שגם הרבה פעמים כדאי לתרגם לילד את מה שהוא מרגיש. לתמלל. זאת אומרת, לתמלל לו, להסביר, כן, כואבת לך בטן, וזה וזה, ואתה מתרגש בטח, לעשות לו את החיבור, כדי שהוא יהיה יותר מבוגר, הוא יבין את הקשר. יפה, אבל היום אנחנו נדבר על... איזה כיף שתיישבתי היום לזה. כן. יצא חיבור מעולה. חיבור מעולה. ועכשיו אנחנו ניקח את זה דווקא לנושא שאנחנו מדברים עליו הרבה. כדורים, אבל הפעם רופא המשפחה מסתבר יכול לרשום לנו מרשם. נכון. כמו פסיכיאטר של כדורים... לדיכאון וחרדה. לדיכאון וחרדה. נכון, אז מה עושים? שיש בזה את היתרונות ויש בזה הרבה חסרונות. אז בואי נתחיל דווקא עם היתרונות וחסרונות. אוקיי. אני אתחיל עם החסרונות דווקא, במקרה הזה. כן. קודם כל, הזמן שיש לרופא משפחה עם אדם הוא קצר. נכון. 4 דקות, 7 דקות. והרבה פעמים זה זמן שעוזר לו להבחן לרופא משפחה, ואם יודעים להבחן דיכאון וחרדה, זה גם לא כזה סיפור. אבל... נכון, אני כבר יכולה להפריד. נכון, אני יודע, לפעמים אנשים שולחים לי, באמת, בחיי, אנשים שולחים לי איזה חבר, אני אומר, תקשיב, הוא בדיכאון, פתחתי את זה, קראתי באינטרנט, יש לו הכל, צודקים גם. אבל לא תמיד זה כל הסיפור. נכון. כי זה יושב על משהו, משהו קרה לאחרונה, קורה משהו במערכת יחסים הזוגית, אולי זה בכלל משהו תגובתי, אולי זה משהו שנמשך מדבק, ולרופא משפחה גם אין את ההכשרה, וגם אין מספיק זמן להבין יותר לעומק מה קורה אצל בן אדם. אז אולי נותן לו פתרון, אבל לא תמיד הפתרון הוא... מתאים. הוא מתאים, זאת אומרת, ייתן לו תרופה, שזה סבבה, וזה ייתן לו פתרון לתסמינים, אבל בעצם לא יראה אותו יותר רחב, ואולי... היה עוזר לו באיזה משהו, מה שיש לרופא משפחה, זה רק את העובד סוציאלית ב... לא, פסיכולוגים ואנחנו... אז זה חיסרון ראשון. חיסרון שני זה הקלות שבה המרשמים מתחדשים. הרבה פעמים אתה מקבל מרשם אצל רופא משפחה, וזה מתחדש ומתחדש ומתחדש ומתחדש, ולא לא יודעים מתי להפסיק ואיך להפסיק. זה... אז בתרופות שכמו ציפרלקס וכאלה, זה לא נורא. אבל יש תרופות שלפעמים גם קשה מאוד להפסיק אותן אחר כך. נכון. כמו קלונקס, כמו ובן, אז לקחת ובן, והתחדש המרשם, אז אתה לוקח אותו, ואחר כך נורא קשה להפסיק אותם, וזה גם יכול לגרום להתמכרות, ציפורים. אז צריך אצבע על הדופק. בכלל נראה לי שכשאתה מכניס, אנחנו בעד שאנשים ישקלו ויפתחו לעניין של תרופות אם וכאשר הם צריכים, ומצד שני צריך איזושהי השגחה לתקופה הזאת. כל, אם זה בדיקות כלליות, אם זה בדיקות, לפעמים יש כדורים של פוגעים שיכולים לפגוע בכליות, בכל מיני דברים, תופעות לוואי, שינוי מזג אוויר, אני אומרת, שינוי מצב רוח, המון המון דברים שצריך להישאר באיזשהו מוניטור על הסיפור הזה. חד משמעית. מישהו צריך להתחיל תהליך, להיות באמצע התהליך או בסוף התהליך. או בסופו. והמוניטורינג צריך להיות גם לגבי כל מה שתיארת עכשיו, וגם לגבי הסימנים הרגשיים שקורים מסביב. נכון. במובן הזה, אני תמיד אומר, אם יש אפשרות, אפילו רופא משפחה נתן לכם תרופה, ואפילו שהיא מעולה, ויש אפשרות להגיע לפסיכיאטר בקופה, לא בקופה, לא משנה, יהיה לכם יותר זמן, לשבת איתו, להבין יותר לעומק, תקבעו את התהליך, אני חושב שיותר טוב. הבעיה היא, הרבה פעמים באמת שבפריפריה, בישראל אין תמיד, גם במרכז, לא תמיד פסיכיאטרים נורא זמינים, לא לוקח זמן. זאת הבעיה העיקרית, אני חושבת. נכון, אילת זה מקום של להגיע לפסיכיאטר באילת, זה כאילו עדיף שטוס לתל אביב, באמת, זה... בדיוק רציתי לשאול למה אנשים שצריכים עזרה נפשית בכלל מגיעים לרופא משפחה. אני אענה גם, יש עוד סיבה. יש שם 100 אנשים שהמילה פסיכיאטר, ולכן אנחנו עושים את הפינה הזאת מדי שבוע. שמפחידה, מביכה, לפעמים הרבה יותר קל ללכת לרופא המשפחה שמכיר אותנו מגיל 7, ולהגיד לו, תשמע, אני לא מרגיש כל כך טוב. תשמע לי משהו בזה. ופה היתרון של רופא המשפחה, כי הם מכירים אותנו לעומק, זה נכון שהם רואים אותנו זמן קצר והרבה פעמים, אז הם מכירים אותנו ככה יותר, לאורך זמן וכולי. גם יש משהו באמת יותר נוח בלהגיע, של המטופל, להגיע למישהו שאתה מכיר, זה לא רק הרופא המשפחה. לשבת בחדר המתנה אצל רופא משפחה לעומת פסיכיאטר, הרבה יותר קל. לי לא, לך לא, תלוי. אבל אתה יודע, נכון, יש אנשים שאני יודעת נכון, מה זה אומר. נכון, ולכן אני ממש, כל הזמן אנחנו מדברים על זה שוב ושוב ושוב, ואני מתחבר לזה, להגיד לחבר'ה, אל תפחדו, ולהגיע לפסיכיאטר, יש בזה משהו אפילו, אני חושב, נעים, אתה בא, יש לך את ה-50 דקות, אתה מדבר על מה קורה לך, פתאום מישהו מקשיב ומנסה להבין ומנסה לראות את כל העולם שלך ולתת לך איזה פתרון שהוא לא רק תרופה באותו רגע. אני מבטיחה שמי שילך לפסיכיאטר או פסיכולוג בסוף הטיפול יצא מבסוט. עם אור בקצה המנהרה, לא משנה מה קרה שם, קשה, לא קשה, זה לא מפחיד. לא. בוא נסכם. אני רק אגיד עוד משהו אחד בסיכום. אם כבר קיבלתם לרופא משפחה, וזה מאוד שכיח כי רוב הדיכאון והחרדה יושבים אצל רופא משפחה, תיכנסו לאינטרנט, תקראו,
גם אם יש לך, למה זה טוב, למה זה ניתן, למה זה עוזר, מה המעקב, מה צריך לבדוק. כי אתם יכולים לפעמים גם לעזור לרופא המשפחה לעזור לכם יותר טוב. ולהגיד לו, אז בוא תזמין אותי לשיחה ככה רצינית בעוד 3 חודשים, תראה מה קורה איתי. סבבה, גם בסדר. ואני רק חושבת שאולי גם אפשר שיתחיל אצל רופא משפחה, ואחרי זה בעצם זה רק ההתחלה, ואז אחרי זה צריך את המעקב של פסיכיאטר אחת ל... כן. כי באמת זה המקום הנכון לטפל. כל הקומבינציות אפשריות. יפה מאוד, אז אולי גם שרופא המשפחה, מעבר למרשם, יגיד גם, אשמח אם גם או תבוא אליי, או למישהו מוסמך לסיפור הזה. כן, כן. מעקב. תודה רבה, ועכשיו אנחנו נעבור למעגל...